קהל יקר, אנחנו מתחילים. הפאנל הראשון, הנושא שלו הוא מתמודדים במחקר, בהוראה ובפרקטיקה. אני מעוניין להזמין, או אני מוכר פה את חברי הפאנל ואת מנחת הפאנל, דוקטור נעמי הדס לידור, מהחוג לריפוי בעיסוק באוניברסיטת תל אביב, ומנהלת את הספר לשיקום, שילוב והחלמה, הקריירה האקדמית אונו. אנחנו מתחילים. אני חזרתי מתאילנד ביום שישי ב-6 בבוקר. כפי שאתם רואים, אני בשבילכם במיוחד. כפי שאתם רואים, אני לא יכולה לדבר. אז כולם תהיו בשקט. זה הפתיחה. חוץ מזה, כל מי שיושב פה נורא מתרגש. אני מילא, אני כל החיים, מה אני עושה? מדברת. אבל הם מתרגשים נורא. אז בבקשה, תשמעו. שמעתי את מריאן פרקש. וחשבתי לעצמי שאפשר ללמוד המון, ויש המון עשייה, שאנחנו עוד לא עשינו פה. ותוך כדי חשבתי לעצמי, אבל יש גם המון עשייה שאנחנו עושים פה בשנים האחרונות. ואני חושבת שחשוב להכיר אותה, וללמוד ממנה, ולפתח אותה. וחשבתי לעצמי שהרבה שנים, כשאני למדתי, זה כבר מזמן, רואים עליי, אז דיברנו על ללמוד על האנשים, על החולים, על המחלה, כל מיני כאלה, שהיום זה נשמע ממש גס. ואחר כך דיברנו על ללמוד מי האנשים. והיום אנחנו מדברים על ללמוד עם האנשים. ואני חושבת שהחוויה של ללמוד עם ולשבת ביחד ולהתלבט על המודלים, להתלבט מה נכון ומה לא נכון ומה משפיע או לא משפיע ביחד עם כולם, אני חושבת שזו חוויה אדירה בשביל כולנו. והפאנל שלי יעסוק בשלושה יישומים מעניינים שכבר נעשים בארץ בפרקטיקה, במעבר הזה בין הפרקטיקה לאקדמיה. והראשונה, יש לכל אחת אצלנו לדבר 12 דקות. ואם אני לא אפסיק אותה, בין עירה עליי בעיניים שלו, אז תדעו שזה יהיה קשה לנו. הראשונה שתדבר זאת מרים גולדברג. רכזת פיתוח ידע מניסיון בתוכנית צרכנים נותני שירות ודוקטורנטית לעבודה סוציאלית, על זה מגיע למחיאות כפיים ממש. מאוניברסיטת בר אילן. וההרצאה של מרים תעסוק בנושא של אנשי מקצוע מתמודדים עם הפרעה פסיכיאטרית, מבט מבפנים. בואי תדבר על ממצאי המחקר שהיא עשתה מנקודת מבט תיאורטית ומנקודת מבט אישית. אז מרים, ברכה לכבר. היי, אז שלום לכולם, אני מרים. אני רוצה לפתוח בהתנצלות. אני עד אתמול בלילה חשבתי שאני יכולה להציג במצגת. אתמול בלילה גיליתי שלא, אז אני מדפים, סליחה מסליחה. ואני באמת, כמו שנעמי אמרה, אני הולכת לדבר על אנשי מקצוע שמתמודדים מאחר פסיכיאטרית, סטודנטים ואנשי מקצוע. אז דיגן, אני מניחה שכולם פה מכירים, אמורים להכיר, היא דיברה על התפיסה של אנחנו מול הם, כאשר אנחנו זה אנשי המקצוע, והם זה אנשים שמתמודדים מאחר פסיכיאטרית. הפרדה דיכוטומית זו יוצרת מציאות מלאכותית של עולם חולה אל מול עולם בריא. אבל במציאות אין אדם שחסין בפני הפרעה פסיכיאטרית, כלומר אנשי מקצוע חשופים באותה מידה ואף יותר להתמודדות עם קשיים נפשיים, כמו שאר החברה. קצת לסבר את האוזן, במחקר שנערך באנגליה, של ה-NHS, מחקר של 560 אנשי מקצוע, נמצא ש-43% מתוך אנשי המקצוע שנבדקו, דיווחו כי הם בעלי ניסיון אישי בהתמודדות עם ההפרעה הפסיכיאטרית, שזה מספר עצום. ואם אני מדברת על עצמי, אז מצד אחד אני אחת מהן, מטופלת פסיכיאטרית עם סדרה של אשפוזים וטיפולים אינסופיים מאחוריי, מהצד השני אני אנחנו, אני אשת מקצוע וסוציאלית, מנהלת טיפול, חוקרת בעבר, גם איתה מומחית, וכמו שנעמי הציגה, גם דוקטורנטית מטעם מקצוע. אז אני כל הזמן שאלתי את עצמי, האם אפשר להיות גם וגם, האם אפשר להיות גם מטפלת וגם מטופל. מחד, אשת מקצוע עובדת בתחום בריאות הנפש, אך מאידך להיות זקוקה לעיתים בעצמי לתחבולה שלכם. אז על מנת לענות על השאלה הזאת, יצאתי למסע מעבר מרתק, על מנת לגלות האם ניתן להיות מטופל שהוא גם מטפל, או מטפל שהוא גם מטופל. אני חושבת שהבחירה שלי בנושא זה, הייתה קודם כל בשבילי, בשביל למצוא את תחושת השייכות, לגלות שיש עוד כמוני, שאני לא לבד,
וכמובן, בשביל לנסות למצוא את השאלות שהעסיקו אותי. אז בשנים האחרונות, כפי שכבר ציינתי, הולכים וגוברים מספרם של אנשי המקצוע והסטודנטים שמתפלדים בהפרעה פסיכיאטרית. נתון זה אינו מפתיע בהתחשב בעובדה שהבחירה ללמוד מקצוע טיפולי מגיעה פעמים רבות מתוך ניסיון חיים אישי, לא בהכרח הפרעה פסיכיאטרית, אבל ניסיון לחיים אישי קשה, משפחה קשה או חוויית אובדן דורי חיים קשים. המושג המטפל מקצוע פיתח במיוחד בכדי לתאר אנשי מקצוע אלו שמתמודדים בעצמם עם קשיים. לגבי סטודנטים ואנשי מקצוע, כחלק מהשכלתם האקדמית והתיאורטית והמקצועית, הם נחשפים במהלך לימודיהם הן לחומר תיאורטי בתחום בריאות הנפש, הן לעבודה מעשית בשדה שיכולה להיות בתחום בריאות הנפש או עבודתם בפועל, והן יש להם את ההתמודדות האישית שלהם מהפרעה פסיכיאטרית. השילוב בין שלושת הגורמים האלה, האינטראקציה ביניהם, מובילה לאתגרים ומורכבויות רבות ולדילמות שצריך לעלות, שייחודיות להם. אז לכן, כפי שכבר אמרתי, אני ערכתי מחקר על מנת ללמוד מתוך הוויותיהם של סטודנטים לעבודה סוציאלית המתמודדים להפרעה פסיכיאטרית, לרוכבויות והאתגרים השונים שהם חווים תוך כדי ההתפתחות המקצועית שלהם. המחקר נגע בעולמם של הסטודנטים, כאשר מתוך הסיפורים שלהם למדתי כיצד תופסים הסטודנטים את המעבר שלהם למטופלים, הם מקבלים מטופלים. אני רק אגיד לגבי השיטה שמדובר ב-12 מרואיינים, לחברות פסיכיאטריות שונות, החל מסכיזואפקטיב, מניפולציה, וכו' וכו', והם הכירו בעצמם כמתמודדים כאלה, זה לא היה צריך אישור של פסיכיאטר. אז העיסוק בשאלת המעבר ממטופל לאיש מקצוע נושא ששזור בכל הרעיונות שערכתי. המעברים בין האישי למקצועי, בין החזק לחלש, בין החולי לבריאות, מעסיקות הרבה את הסטודנטים ומשותפים להם, ומחושבים עליהם, מתלבטים לגביהם, ודנים בינם לבין עצמם, היכן הם ממוקמים במסגרת מערכת היחסים בין החלקים השונים. אני אתן לכם דוגמה, דן השם בדוי אומרת. אני יודעת מרי די? אני חושבת שכל התואר שלי, הייתי בתוך הסיטואציה, המתח הזה, מטפל מטופל. מה זה החיה היוצאת דופן הזו של מטופל שהוא גם מטפל? ואם בכלל אפשר, אם זה פר נגיד המטופלים שלי, שאני המטפלת שלהם ואני בעצמי מטופלת. וכל הזמן הייתה לי את השאלה הזאת בראש, כי רוב הזמן הייתי בטיפול כזה או בין טיפול אחר או במסגרת כזאת או אחרת. תמיד כשאת יושבת בשיעורים, זה נורא ברור באיזה כיסא את. כיסא של המטפל או כיסא של המטופל. יש שני כיסאות, את לא יכולה לשבת בשניהם. תחליטי. ואני ישבתי בשניהם ואפילו בו זמנית. וזאת הייתה חיה יוצאת דופן, ואף אחד לא דיבר על זה. לא במעבדה, לא בשיעורים, לא בכנסים. אז זאת דרנה שמביאה את הקונפליקט התמידי הזה, ובמסגרת המחקר בעצם מצאנו שקיים תהליך מורכב מארבעה שלבים, תהליך התפתחות מקצועית מורכב מארבעה שלבים, במעבר ממטופל לאיש מקצוע. השלב הראשון מדבר על גישוש והתקרבות לעולם הטיפול. יריב שם בדוי אומר, זה התחיל בעצם מזה שבמשך תקופה ארוכה התנדבתי במועדון בעיר. זה היה אחרי האשפוז, והגעתי למסקנה שכדי לצאת ככה מההשתבללות הזאת פנימה, אני צריך לגעת קצת באנשים אחרים, לדבר עם אנשים אחרים. ואחרי קצת ככה גישושים בזה, הגעתי להתנדב במועדון בעיר. זה היה המגע הראשון שלי אי פעם עם אנשים שמאובחנים איזושהי בעיה נפשית. עד אז כל העולם הזה היה קיים נעלם. אז מה שיש לנו בשלב הזה, שהוא מתחיל עוד לפני הלימודים, הסטודנטים מתחילים באמצעות התנדבות או עבודה לא מחויבת, בוחנים את השטח לבדוק כיצד נרגיש את הצד השני, ונראה ששלב זה מתרחש לאחר המשבר, מטעם בתהליך של התרחקות מעצמי והחלקים הקרובים. עכשיו, אם שמתם לב, יריב דיבר על כך שהוא היה אחרי אשפוז, וישר אחרי, לאחר מכן, הוא אמר שזה היה המגע הראשון שלי אי פעם עם אנשים שמתחילים להפרעה פסיכיאטרית. כלומר, יש פה איזושהי הסתכלות אחרת, פשוט ההסתכלות עדיין שאני החולה, אני הבריא. זה בשלב הראשון. בשלב השני, הסטודנטים שואלים את עצמם אם הם בכלל יכולים להיות מטפלים. דנה, של בדוי. אני הייתי באיזשהו טיפול שמאוד שם לעצמו להציף את הרגש ואת החוויה הטראומטית. ואני חושבת שבטיפול הזה התפרקתי לגמרי. זאת אומרת, לא היה לי מספיק כוחות כדי לחוות את ההצפה האמיתית. וכשאני הגעתי לעשות איזשהו טיפול, זאת לא הייתה המטרה שלי. בכלל לא. לא רציתי להציף אנשים באיזשהו קושי. מאוד נזהרתי מזה. אולי כי בחוויה שלי, ההצפה הזאת היה משהו שמאוד יכול למתת. היה לי מישהו עם איזושהי חוויה טראומטית, לא עניין אותי עכשיו שכל פעם יבוא ויחזור וישחזר. ניסיתי להימנע מהמקום הזה, ושוב, זה בעיקר מהניסיון שלי, שכשניסו מאוד להציף אותי ולהיות מחוברת ולשחזר לכל מיני שיטות,
לעבוד קשה. פה אנחנו רואים את הקושי להפריד בין העצמי לבין האחר. הניסיון האישי משתלט, לוקח בעל חשבון ההקשבה לצרכים של האדם האחר. נראה כי עדיין לא התפתחה היכולת להפריד בין מה שעושה לי טוב ומה שעושה למטופל טוב, והפוך, מה שלא עושה לי טוב, לא בהכרח יכול לעשות לטוב למטופל. השלב הרביעי, השלב השלישי, הסטודנטים מבינים שאפשר להיות מטופל וגם מטופל במקביל. יורון של בדוי אומר, הבנה שאני יכול להיות מטופל, שאני גם יכול ליהנות מזה, זאת אומרת, חרדה לשבת במשרד ומישהו נכנס לדבר איתי, מי אני, מה אני? עד היום הייתי רק מטופל, עד היום כאילו, מה הקשר שלי לזה? זאת אומרת, זה גם להחליף את הכיסאות, זה נורא קשה. פתאום אמרתי שכן, אני יכול להיות שם בשביל מישהו, והעיניים שלי לא רק מבקשות עזרה, אלא גם מלחמות ונותנות עזרה. בשלב זה, הסטודנטים מצליחים להתרחק מהסיפור האישי שלהם, מתבוננים עליו מבחוץ, ואז צעד זה מאפשר להם להיות יותר פנויים לשמוע את הסיפור של האדם שעומד מולם. גם בשלב זה, יש הכרה וכוחות שיש בצד החולשות, והחלקים הכואבים. עכשיו, השלב הרביעי הוא השלב המתקדם ביותר, לא כל הסטודנטים מגיעים אליו. זה השלב שבו לא רק שמבינים שאפשר להיות מטפל שהוא גם מטופל, אלא מכירים היתרונות של הסיטואציה הזאת. יואל שום בטוי אומר, אני מרגיש וגם יודע כמה הדברים האלה עזרו לי ספציפית מבחינת המקצוע שלי, מבחינת להבין ולראות כל מיני דברים. אני יכול להבין כל מיני דברים, או לראות דברים מזוויות שפחות מאוד בטבעיות, ולהיות אחד מהם, כלומר, להיות מטופל בבית חולים פסיכיאטרי, להיות גם מטופל במחלקות היותר קשות, ולהיות אחד מהם, מאוד עזר לי, זאת אומרת, בני אדם כמונו בסופו של דבר. אז בשלב זה הסטודנטים באמת מבינים שהם יכולים ורוצים להשתמש בידע הייחודי שאתם ציוו, לעזור הן לאחרים והן בעבור עצמם והן בעצמם. אז לסיכום התהליך, דיברתי על תהליך של ארבעה שלבים, ששלב הראשון הוא גישוש והתקרבות לעולם הטיפולי. בשני הסטודנטים עסוקים בשאלת השאלה האם אני יכול להיות מטפל שהוא גם מטופל. בשלב השלישי הם כבר מבינים שאפשר להיות מטפל שהוא גם מטופל. בשלב הרביעי הם מכירים ביתרונות של היותם מטפלים ומטופלים במקביל. עכשיו לא כולם מגיעים לסוף התהליך ולא כולם עוברים את כל השלבים, זה גם יכולת דינמית, יכולת רגע אחת פה ורגע אחת שם, אבל היכולת לעבור את התהליך היא חיונית ועבור היכולת להיות גם מטופל וגם יש מקצוע. התעכבות או תקיעות בשלבים מוקדמים של התהליך, בהם לא רואים את האחר, כמו השלב השני, עשוי להוביל לאי-קשיבות. השלמה טובה של התהליך תוביל להכשרת מטפלים שיודעים, מכירים ומבינים את ההזדמנות הייחודית ואת היתרון הגדול בשימוש שלהם בעד המניסיון ובעבודה עם אחרים. הכרה הן בחושות שלי והן בכוחות שלי מאפשרת לי לראות שגם לאחרים יש כוחות בצד החולשות ולהתבונן על הסיפור האישי שלי מבחוץ, מה שאתם לי במהלך התהליך ההכנה שלי לא בהכרח מתאים ללוחה הפרופולה לטיפל שלי. אז מה כן חשוב? ליווי ייחודי לתמיכה בסטודנטים האלו ואנשי המקצוע, זאת על מנת מחד לאפשר להם להמשיך ולהתפתח במקצוע אותו בחור, מאידך לוודא בכל הזמן שמחצבם מאפשר להם לטפל באחר. קיים צורך מתמיד בתהליך אפקטיבי שיסייע בזיהוי ההטיות האישיות והבטחות קולם של המטופלים ולא של איש המקצוע. אז מה קורה כיום בשטח? מה יש לנו? יש לנו קבוצת עמיתים ייחודית המיועדת לליווי אנשי מקצוע מתמודדים להפרעת פסיכיאטרית, תוכנית צרכנים לבני שירות. יש לנו מסלול לליווי ייחודי גם בתוכנית צרכנים לבני שירות, המיועדת לליווי פרטני של אנשי מקצוע מתמודדים להפרעת פסיכיאטרית, וכמובן המשך מחקר ופיתוח בנושא. ואני רוצה להגיד משהו באופן אישי, שאני עברתי מסע מרתק, שכלל להתבוננות על עצמי בתוכי. למדתי את היכולת להסתכל על הסיפור האישי שלי מבחוץ, בין השאר, באמצעות ראיון שעברתי עם המנחה שלי של התזה, חברת תזה, היא עשתה לי ראיון בדיוק כמו הראיון שאני העברתי למרואיינים שלי, ובאותו אופן אפשר לי לספר את הסיפור האישי שלי. הראיון הזה לא נכנס למחקר, המטרה היחידה שלו הייתה לסייע לי לעבור תהליך אפקטיבי. אז אני הבנתי שאני יכולה להיות יותר פנויה לשמוע את הסיפור של האנשים הקוויאנטים, זה בצורת הראיון, וההבנה שמה שמתאים לי וסייע לי בתהליך ההחלמה וההתמודדות שלי לא בהכרח נכון לאדם שיושב מולי ולהפך. ולסיכום, גיליתי במהלך המסע הזה שאני פשוט לא לבד, שיש עוד כמוני. וחוויית השייכות, אני חושבת שזה היה הדבר המשמעותי. תודה רבה. אני עשינו למריאל סרדת הישרדות עכשיו. קודם כל תנשמי. טוב.
ואתם לא מכירים את הסיפור של מרים, כשהיא מספרת את התהליך שלה, שגם אני ליוויתי אותה כמובן בו, את התהליך שליווה אותה כשהיא עשתה את העבודה הזאת, שזה תהליך מדהים, בעצם שהיא מספרת על עצמה, אבל זה לכנס אחר, וזה חשוב לשמוע. לא. בהמשך למה שנעמי אמרה, חלק מהמרואיינים באמת ידעו על ההתמודדות שלי, וחלק לא, חלק לא הכירו אותי, אבל שמעו, ידעו. אבל לצערי זה לא מספר שאפשר לעשות על המחקר, לראות באמת את המשמעות של אלה שידעו את הסיפור שלי לפני, ואלה שלא. אני רוצה להעביר את רשות הדיבור לאיליל צין, שהייתה בין יוזמי פרויקט צרכנים לשירות, שיש לו כמה וכמה אבות שאיליל תספר לכם עליו, אבל בהחלט איליל הייתה ביניהם, ומאז, בעצם מאז, היא מלמדת, מרכזת את, את אחד מקורסי הצרכנים לאורך כל השנים שלו בבית הספר לשיקום. אילי בין מקימי עמותת לשמה, והיום מרכזת פעילות עמותת לשמה באזור הדרום, ואחראית על עמיתים מומחים בבאר שבע. קודם כל, אני רוצה לומר ככה, בקורס צרכנים נותני שירות היום מעורבים המון המון אנשים, בהכרח שאנחנו מסתכלים בפרספקטיבה של 10 שנים, ולכן אני בחרתי שלא להזכיר שמות של אנשים שמעורבים, חוץ מאת אבי אורן, שאני לא יכולה שלא להזכיר אותו. באמת, היו מעורבים כל כך הרבה אנשים שאני מעדיפה באמת לוותר על זה. אז ככה, היה לי הזכות והכבוד להימנות עם הצוות שהגה את קורס צרכנים נותני שירות. הקורס הראשון שהיה לפני למעלה מעשור, היה שונה בתהליך שאותו אנחנו עברנו מהקורסים שאנחנו מעבירים כיום. אני זוכרת איך ישבנו צוות שכלל פסיכולוג קליני, מרפא בעיסוק, איש הייטק מתמודד ועובדים סוציאליים מתמודדים ולא מתמודדים. וחשבנו ביחד איך ליצור את הקורס הזה ומה חשוב שיהיה בו. והייתה אז באוויר תחושה חגיגית של התחלה ושל תקווה גדולה. כי לתחושתנו באנו לשנות את העולם. באנו ליצור יש מאין, מתוך עולם של שירותי שיקום אשר גם הם היו בתחילתם. באנו ליצור עולם בו מתמודדים ייקחו חלק בעולם השיקום, לא רק כצרכנים פסיביים של שירותי השיקום, מקבלים וצורכים שירותים שונים, לעולם בו אותם צרכנים ייתנו בעצמם שירותי שיקום למתמודדים אחרים. והדבר היה אז חדשני ונועז באותה תקופה. אני זוכרת את המועמדים לקורס באותה שנה, שראיינו אותם 5 אנשים ביחד בחדר צפוף אחד, ולא חשבנו כלל על הלחץ שזה מפעיל על המועמד. והתלבטנו אם לומר שגם אנחנו מתמודדים או שעדיף להזכיר את זה. היו אז הרבה לבטים והרבה ניסיונות חדשים, וויכוחים עמוקים אל תוך הלילה כיצד נכון ורצוי לעשות את הדבר הזה, החדש כל כך שעשינו בצורה הטובה ביותר. ומאז אני מלווה את קורס צרכנים נותני שירות אל גלגוליו השונים, תחת חסויות אקדמיות שונות כבר 10 שנים. והיום קיים שירות ליווי, דבר שלא היה בהתחלה. בין הקורס הראשון להקמת שירותי הליווי עבר זמן רב, ואנשים נשרו באמצע. אבל למדתי אז לראשונה שלדברים בארץ לוקח זמן. בלגן, מריאן? בלגן? ואז קם שירות הליווי אשר נתן מענה לאותם אנשים בשוק העבודה, ופיתח מומחיות בכך. והיום אני יודעת שכשאדם סיים את הקורס הוא לא יהיה תלוי באוויר, אלא מחכה לו בית חם שיקלוט אותו. והיום שולחים מנהלים סטודנטים לקורס על מנת שיתמקצעו יותר, כי חלקם כבר עובד כצרכן נותן שירות במסגרות השונות. אנחנו מקבלים מניסיוני בין 1/3 למחצית הקורס אנשים שכבר עובדים, ומבקשים פשוט לקבל ידע אשר בסופו גם מובטחת תעודה מקצועית. שיבסס את הידע אשר כבר רכשו להם ויעמיד אותו תחת כנפיים מקצועיות יותר. אבל דבר אחד לא השתנה. לקורס עדיין מגיעים אנשים נרגשים, שהולכים ועושים בחייהם שינוי משמעותי. ואל יקל בידכם המהפך הזה שעובר האדם. מתמודדים מעצם העניין, עוברים חיים קשים מאוד. ולכל מתמודד שאני מדברת איתו,
זכורה תקופה שחורה בחייו, בעיה מאושפז רבות, או שהיה חסר אונים למול פגעי המציאות הקשה, בחי אדם החולה ומתמודד עם מחלה פסיכיאטרית. ימים אפלים בהם המחלה לקחה שליטה על החיים שלנו, תקופה ולא ראינו את האור ולא האמנו שיכול להיות טוב יותר. והיום האדם עומד נרגש ומחכה לקורס שרבו הוא יראה לעצמו ולעולם שהוא מסוגל. מסוגל לסייע לאנשים אחרים, לצאת מתוך המצב האפל בו הוא היה, להפיק ממנו תובנות ולהמשיך הלאה. תוך כדי חלוקת מטען של ידע מחייו עם אנשים אחרים, אשר נמצאים במקום אחר בתהליך ההחלמה, להעביר הלאה את הידע אותו רכשו בניסיון. והאנשים הללו מתחילים את הקורס, ולא תמיד מאמינים שהם מסוגלים ללמוד, ולא תמיד מאמינים שהם אפילו יכולים לשבת שעה וחצי שלמות ברצף, ולהקשיב לדברי מרצה מדבר על נושא אקדמי. ואחרי מספר שיעורים אני רואה כיצד האמונה העצמית שלהם גדלה, והם פתאום רואים שהם יכולים להיות בלי סיגריה שעה וחצי, ושהנושאים האקדמיים הללו מעניינים אותם ונוגעים לחייהם בצורות שהם לא האמינו בהתחלה. והם מתחילים לבחון את חייהם מחדש, שכן הקורס הזה, לפני שהוא מלמד כיצד ניתן להיות צרכן נותן שירות, הוא גם מלמד אותך על עצמך. למשל, ההרצאה שנותן פסיכיאטר בכל הקורסים. לכאורה זהו רק מידע על מחלות ותרופות, אבל משעברת על בשרך את התהליך של החולי וההחלמה הבאה בעקבותיו, כל הדיון הזה הופך מאקדמי נטו לנוגע מאוד אליך באופן אישי ולחיים שלך. איך יבחנו אותך? איך לא יבחנו אותך? מה זה אומר שחיית בגיל צעיר או מבוגר? ואז אתה גם לומד שישנן הסטטיסטיקות הרפואיות, אבל קיים גם אתה כאינדיבידואל בתוך כל המערכת הזו. ואותה אמירה מאז, שאולי לא יוצא ממך שום דבר, שאולי תשוב ותשבז לשארית חייך, אינה נכונה כלפיך כאדם פרטי. ואז אתה מתחיל גם בתהליך בו אתה משנה את נקודת ההסתכלות שלך על הלקוחות שלך שאיתם אתה עובד. ואתה מתחיל לפתח ידע מקצועי אשר מושתת על ניסיון חייך. אתה יודע מה זה לשבת מול פסיכיאטר בחדר. אתה יודע מה זה להיות מאושפז. אתה יודע מה זה עובד הסוציאלית, ריפוי בעיסוק, אחיות. אתה יודע מה זה דיור מוגן, מה זה מפעל מוגן. אתה יודע או מכיר מניסיון חייך את כל אלה. ואתה יכול לבוא לאדם אותו אתה מלווה ולומר לו כל מיני אמירות, ולענות לו על כל מיני צרכים באופן שונה מאיש המקצוע שאינו מתמודד. וגישת ההחלמה אשר יש לה מקום עיקרי בקורס. מהי החלמה? האם היא אפשרית? מהי ריפוי? האם גם הוא אפשרי? ומה זה עולם אומר עליי שלעיתים אני חולה ולעיתים בריא? ואיך מתמודדים עם אמירות של מקבלי שירות שרואים בך חבר ולא איש מקצוע? איך בונים את הסמכות המקצועית? איכן שמים גבולות? אלו שאלות שמעסיקות מאוד את הסטודנטים בקורס. אבל אתם יודעים מה? הן מעסיקות כל סטודנט שנה א' בתואר ראשון במקצוע טיפולי. וצרכנים נותני שירות אינם שונים לך. רק הרגישות שונה, אולי החששות הם יותר גדולים. וקיימת עוד קבוצה בקרב הסטודנטים אשר הולכת ומעמיקה ולוקחת עוד קורסים בבית הספר לשיקום, או הולכת לאקדמיה והוצאת תואר, כי הם לא האמינו בהתחלה שהם מסוגלים, ופתאום חוויית הלמידה הייתה כל כך משמעותית וכל כך רלוונטית לשדה אחר כך, שהם מרגישים צורך להמשיך הלאה. כמו אותו בחור שסיים את הקורס השני של צרכנים נותני שירות, ולחש לי בסיום הקורס, תגידי לאמא שלי שאני מסוגל ללמוד, שיצא ממני משהו ושאני יכול להיות עובד סוציאלי. או בוגרת קורס שלומדת לתואר מתקדם ופתאום גילתה כשישבה מול תיקים של מטופלים שמותר לה, במרכאות, להציץ ולראות מה כתוב שם כי יש את מקצוע ולא רק מטופלת. ואני רוצה להודות לכל אותם אנשים שלמדו בקורסים שלנו, למי שבחר להיות חונך או מדריך, ולמי שהפכה והייתה כבר עובד סוציאלי, וגילתה בתוכה את האומץ והכוחות לחזור למקומות בהם היא הייתה ולטפל לאנשים. לכל אותם אנשים יפים שרצו לקחת את הידע שלהם ולהפוך אותו לשימושי עבור אנשים אחרים, שבחרו לקחת את התקווה שנוצקה בהם ולהעביר אותה הלאה, שכן עולם בריאות הנפש בכלל ועולם השיקום בפרט לא היו נראים אותם הדברים, לולא היינו שם אנחנו, האנשים עם הניסיון האישי. לולא חלפנו מניסיון חיינו, מהתובנות אותם אנחנו מביאים איתנו.
אנחנו רוצים ויכולים להפוך את עולם בריאות הנפש ליותר עשיר ויותר מגוון, ונותן מענים מדויקים יותר על מבחני השירותים שבתוכו. תודה. כמי שמלווה את אילאיל מההתחלה, מקס ואני מלווים את אילאיל מההתחלה, כשעוד לא היו לילדים אפילו, ועכשיו כבר יש לו שניים בכיתה א', ב', כבר באתי, סליחה, שתדעו לכם. לא, זו חתונה שלו. לא רק חתונה, בכלל. אבל חוץ מזה, לשמוע את התלמידים, את הלומדים, את הצרכנים שמסיימים את הקורס ואומרים שהדבר הכי משמעותי עבורם, בהתפתחות בקורס, זה היה לראות את אילאיל במשך הקורס, לשמוע אותה ולדעת שזה אפשרי. אז תודה רבה, אילאיל. אני רוצה לעבור לפרויקט מאוד חשוב שמתקיים אצלנו כבר כמה שנים, אסתי, כמה שנים? שמונה שנים, פרויקט סוקרי איכות. ואני רוצה מי שיציג את הפרויקט, או חלקים מהעבודה של הפרויקט, זה זאב הכט, שעובד בפרויקט כבר מבצעו, מ-2006, נכון? מההתחלה. מאז אנחנו מכירים, נכון? ואחריו ידבר הוא אורי סופר, שעובד כבר שנתיים בפרויקט, ואולי זה טוב או לא טוב שאני לא מכירה אותך עדיין, אז הנה הזדמנות. אז זאב יתחיל, וזאב בעצם ידבר... אורי מתחיל? בסדר גמור. אז אורי יתחיל, ואורי יספר על המשור, נכון? כיצד לתת משור. בוקר טוב לכולם. אני אורי. אנו סוקרי איכות בחברת יוזמה דרך הלב. אנו שמחים להיות כאן ולדבר על המקום הייחודי שלנו ותרומתנו לתוכנית סוקרי איכות דרך הנושא שבו התבקשנו לדון, להיות סוקר ולתת משור כמתמודד, הכוח והקושי. להיות סוקר ולתת משור הם שני חלקים ברצף העבודה שלנו. בשלב ראשון אנחנו סוקרים את המשתתפים. אנו מגיעים למסגרות השיקומיות המגוונות וסוקרים את המשתתפים באופן אנונימי. בשלב שני, אנו שבים למסגרת למתן משור. זאת לאחר שבוצע ניתוח סטטיסטי של השאלונים. אנו מציגים ומציגים את היותנו מתמודדים בהסברה שנערכת במסגרת או לפני תחילת הראיון. זו אמירה מוצרת, אנו מציגים את עצמנו, שלום שמי, וגם אני מתמודד. אנחנו נחלק את הדיון לשניים ונציג את התרומה והקשיים שיש להיותנו מתמודדים ביחס לשני התפקידים שאנחנו מבצעים. הרעיון ומתן המשור. שלום, אני זאב. אני עובד 8 שנים כסוקר איכות. נרגש להיות כאן היום איתכם. התחיל בנקודות הכוח, במה שאנו רואים כתרומות שלנו כמתמודדים לסקר מתוקף תפקידנו כמראיינים. נקודת הכוח הראשונה היא העובדה שהנושא קרוב ללבנו. אנו מכירים מחיינו שלנו את מצבי הקושי. ההיכרות מגבירה באופן כללי את המוטיבציה שלנו לעזור למשתקמים מתוך תחושת המעורבות והאכפתיות שלנו. הקרבה לנושא מגבירה את הרצון, גם את הרצון שלנו לעודד את הנזכרים למצות את הפוטנציאל של הסקר. להשמיע את כולם לגבי סבירות רצונם מהשירות ולהשתמש בהזדמנות שהסקר מציע לשיפור איכות חיינו. חשוב לנו לאפשר למתמודדים ביטוי עצמי. נקודת הכוח השנייה שאנו מביאים היא ניסיון החיים שלנו כמתמודדים, ואת האפשרות לשתף ולחלוק את מתוך הידע הזה שלנו. מתוך הניסיון שלנו כמתמודדים, אנו נותנים מידע לגבי שירותים שיקומיים, זכויות ואפשרויות. כמו כן, אנו נותנים דוגמאות אישיות לגבי אפשרויות, תקווה, עידוד והעצמה. אני רוצה לתת דוגמה להיבט הראשון, מתן הידע. אני זוכר שישבתי עם מרואיין שדיבר על זוגיות ואמר שהוא חושב שזה אבוד. אמרתי לו שיש שירותים לטובת העניין.
יש את יאללה מבלים ויש הדרכה בזוגיות. הוא התלהב וביקש, תרשום לי. אני רוצה לתת דוגמה גם ליכולת שלנו לתת דוגמה אישית מעצמנו. בעת רעיון שפעם הוא רואית את הסוכרת בקושי שיש לה לרדת במשקל. היא אמרה, אני לא יכולה לעשות דיאטה. הסוכרת, מתוך הניסיון האישי שלה, ענתה לה, גם אני הייתי פעם שמנה, עשיתי דיאטה והצלחתי, זה אפשרי. זה שאת משתקמת לא אומר שאת לא יכולה. מצבים כאלו מתרחשים פעמים רבות, ואנו נוגעים לא רק לרידה במשקל, אלא גם להפסקת עישון, לאתגרי חיים נוספים. נקודת הכוח השלישית היא הגעתנו למסגרות השיקום כבעלי מקצוע, כבעלי תפקיד. המפגש עמנו כבעלי מקצוע נותן השראה למשתקמים ומעודד להחלמה ולהתקדמות. לפעמים לא יהיה מוגזם לומר כי אנו שגרירים של שינוי. עצם הגעתנו מעוררת את האפשרות של תקווה, עצם הגעתנו מעוררת את האפשרות והתקווה ששיקום אישי ומקצועי הוא אפשרי. נקודת הכוח הרביעית היא תרומתנו להפחדת הסטיגמה העצמית של המתמודדים. הרבה פעמים אנו שומעים את השאלה, מה, גם אתה מתמודד? אתה לא נראה כזה. אני בדרך כלל משיב שכן, שרתי את הקרניים בבית. אחד מחברותיי הסוכרות עונה בדרך כלל למי שמופתעת לגלות שהיא מתמודדת, גם לך לא כתוב על המצח שאת מתמודדת. אני אעבור לדבר עכשיו על נקודות הקושי בלהיות סוכר כמתמודד. נקודת הקושי הראשונה היא שסיפורו של המתמודד נוגע בסיפורי, והחשיפה שלו את עצמו יוצרת הזדהות. הזדהות שלפעמים מציפה. קורה לא מעט שמרואיין נוגע בנקודות אישיות שלנו, הוא מעורר מקומות כאובים שמציפים ברגשות, שלא תמיד קל להיות מחוברים אליהם. נקודת הקושי השנייה בלהיות סוכר מתמודד היא חשיפה לסיפורים אנושיים קשים שמעוררים הזדהות עם מצוקה וסבל. אנו שומעים על מצבים ומקרים לא פשוטים, למשל סיפורי טראומה ובדידות, נכות פיזית או זקנה. לי למשל באופן אישי קשה לפגוש אנשים שבמצב של תחלואה פיזית. זה מציף. בקיצור, זה עבודה שלפעמים לוקחים הביתה. כדי להיות פוליטיקלי קורקט, אני רוצה לציין שיש לנו מערך ליווי בעבודה שמציע תמיכה ועיבוד, ומדברים על הפרדה בין העבודה לחיים האישיים. יחד עם זאת, אין ספק שזהו קושי. הנקודה השלישית והאחרונה קשורה לכך שאנו שווים ופוגשים וסוכרים את אותם אנשים במשך מספר שנים. לכן אנו חשופים למפגשים עם אנשים שלאורך השנים התדרדר מצבם. לא קל לפגוש אדם שלאורך השנים רואים או שומעים שמצבו הוא רע. הקושי במפגש זה הוא משמעותי מאוד עבורנו, כמי שמכירים מבפנים את העליות והמורדות שיכולות להיות במצבים נפשיים. אנחנו נעבור עכשיו לדון במשוב. לטובת מי שלא מכיר, אני אתאר בקצרה כי מפגש המשוב הינו מפגש בו דנים בממצאים והתוצאות שעלו בסקר איכות החיים ושביעות הרצון של המשתקמים במסגרת. המשוב מתקיים בשירות וכולל נציגים של השירות, משפחות ומתמודדים. המשוב מנוהל על ידי רכזת המשובים שלנו, כנרת וסטמן, ואחד מהסוכרים שסקר במסגרת. אנו מזהים שתי נקודות כוח עיקריות של הסוכרים כנותני משוב. הראשונה היא ההזדמנות לאתגר ולהפריך סטיגמות חברתיות. במשוב נוצרת הזדמנות לאתגר ולהפריך סטיגמות. נוכחותנו כאנשי מקצוע, כשלעצמה, מהווה הוכחה ליכולות שלנו לתרום במקצועיות, ובכך בינינו מאתגרת תפיסות חברתיות סטיגמטיות לגבי בריאות וחולי. נקודת הכוח המרכזית השנייה הינה האפשרות להשפיע ולתרום נקודת המבט שלנו, כלומר לתת דוגמאות מחיינו. הרבה פעמים אנו נשארים במשוב, איך אתה רואה את הדברים כמתמודד, או מתוך ניסיון החיים שלך, ואני אביא דוגמה למחשת מרכיב זה, סוכרת סיפרה כי היא ישבה במשוב במסגרת תעסוקתית,
בו נידונה הסוגיה של מעבר לתעסוקה בשוק החופשי. באותה מסגרת, מתוך רצון להקל על המשתקמים, התקשו להוריד אותם להתקדם תעסוקתית. הסוקרת נתנה דוגמה מחייה וסיפרה שגם היא עבדה בעבר במקום כזה, עוטף ומשמר, והיה לה מאוד קשה לצאת. היא הסבירה שדווקא המקום המוגן והעוטף סוגר, ביקשה עליה לעשות את השינוי. ההיבט האחרון בו נדון כעת יהיה המורכבות או הקושי במתן משוב שבמתן משוב כמתמודד. נתאר שלושה קשיים שאנו פוגשים בעבודתנו. הראשון הינו התמודדות עם הפן הביקורתי שבמתן משוב. המשוב הינו סיטואציה מורכבת, אחד הקשיים העיקריים בו מתמקד בחלק שבו המסגרת מתמודדת עם תוצאות לא מחמיאות. לא נעים ומביך להביא דברים קשים בכלל, ובפרט שמדובר במישהו שהוא בסמכות גבוהה משלנו. לעתים ההתרשמויות השליליות הן דברים שאנחנו ראינו, ויש צורך תמיד לחשוב כיצד להביא את הדברים, מה ואיך אומרים. קושי נוסף השני שחוו חלק מאיתנו הינו הטלת ספק במקצועיות שלנו. לעתים כאשר המסגרות לא סגורות רצון מהתוצאות, מנסים לזרוק את הכדור אלינו. שואלים אותנו, האם אנחנו שאלנו נכון? אומרים לנו, אולי לא שאלת טוב? איך אתה מסביר את השאלה? זה לא קורה הרבה, אבל כשזה קורה, אנחנו תופסים את זה כהטלת ספק ביכולותינו. הקושי האחרון, השלישי, הוא ציפייה לשינויים ארגוניים שיורגשו על ידי מקבלי השירות. האופי המחזורי של הסקר מחזיר אותנו לאותן מסגרות לאורך השנים. לעתים, יש מסגרות שלא כל כך משתנות, ולמרות כל ההשקעה והמשוב, אנחנו מרגישים שדברים לא מספיק זזים. למצב כזה יש גם השלכות עלינו. כשאנו שווים למסגרת, עלינו להתמודד עם תלונות של מסקרים, שהסקר לא עוזר. במצב כזה, לא קל לשכנע אותם להתראיין שוב, בייחוד אם אנחנו מסכימים עם הרגשתם. בחלק מהמקרים, המסגרות דווקא כן שינו. אך המסר של השינוי לא מעדד לדיירים. כלומר, אנו מתמודדים עם תסכול נוסף, הפעם על כך שהמשאבים להרגשתנו לא עוברים מספיק למתמודדים בתוך המסגרות. לסיום, אנו רוצים להתייחס גם לכיוון השני ולומר שלהיות סוקר זו עבודה התורמת רבות גם לנו. נתייחס לארבע תרומות שונות המאשרות אותנו בביטחון עצמי, בסיפוק, בלמידה ובידע. תרומה ראשונה היא לביטחון ולערך העצמי, להרגשה טובה, לתחושת מסוגלות ואף להפחתת סטיגמה עצמית. העבודה מעצימה בשל מאפיינים שכבר הוסתרו במפורש ובמרומז, זו עבודה בה אנו גם אנשי מקצוע שווים בין שווים ובסטטוס של תומכים ולא נתמכים. בנוסף, עבור רבים מאיתנו זהו עיסוק בעל משמעות ערכית אישית ויש לנו אף את הזכות להיות דוגמה לאחרים. תרומה שנייה היא תחושת סיפוק הנגזרת להתקדמותם של אנשים במסגרות שיקומיות. מעודד לראות אנשים מתקדמים בתחום הקרוב לנו וזה נותן כוח גם לנו. תרומה שלישית היא הזדמנות ללמוד מאחרים, ממרואיינים, מחוכמת חייהם ומהתפיסות שלהם דרך תשובותיהם בסקר ובמהלך הראיון. אני למשל למדתי על תפיסות של שותפות לחדר שפרושו באור שונה משלי. מה? שבעיניי היו צפיפות בחדר בני חלק מהאנשים הוא הזדמנות לקשר ולקרבה. מכל למדה השכלתי מתקיים גם במשוב שבו מתנהל לעתים קרובות דיון פורה ומלמד המעשיר גם אותנו. התרומה הרביעית והאחרונה היא רווח של ידע אישי הנובע מכך שהעבודה מאפשרת היכרות עמוקה ועדכנית עם עולם הטיפול והשיקום. לסיכום, פירטנו לפניכם כמה נקודות תוכן וקשיים בעבודתנו כסוקרים משתנים במסגרות השיקום. אין לנו ספק שבעירייה כוללת עבודתנו מקצועית וחשובה מאוד. בתור גם
פרויקט שאני מלווה ממש ממש מההתחלה. אני חושבת שאחד הדברים שאתם פחות שמעתם היום, וזו הזדמנות לשמוע בהזדמנות אחרת, זה איך הפרויקט הזה נוצר, איך השאלונים נוצרו, איך הכל נוצר ביחד כקבוצה של שותפים, של צרכנים ומשפחות ונציגים והנציגים של אנשי מקצוע ושירותים שונים, וכל הזמן השאלונים משתנים ומתאימים את עצמם לצרכים. פרויקט מאוד דינמי ומאוד מאוד יפה. אז תודה רבה. תודה רבה.